הנה אני מקליטה, תודה על התזכורת. אנחנו בעצם נמצאים היום בימים מאוד מאוד משמעותיים, ואנחנו לגיון האור התבקשנו להיפגש ולעשות את העבודה על מנת לתמוך באותם אחוות של אור שפועלות 24/7 למען הפלנטה, וגם אותם חברים שבאים מהאור. אבל אנחנו צריכים לזכור שיש גם מהצד השני, והם קיימים מהצד השני ומנסים, ויש פה עכשיו מלחמה על כל נשמה. יש פה מאבק על כל נשמה לתעתע בה, ועל כל נשמה לקחת לפה או לפה. אנחנו הולכים לקראת ימים של הבחירה הגדולה, ו-21-12 עוד מידעים יעלו, וזה יהפוך כבר למעשים. אנחנו נתחיל לראות מעשים שקורים בפלנטה. יש לנו שני תרחישים, את תרחיש האור ואת תרחיש היותר אפל, ואנחנו מאוד מקווים שאנחנו באמת נעשה את העבודה, ואנחנו עושים את העבודה, ויש את האור איתנו, ופשוט להמשיך ולהאמין, זה מה שאני מקבלת כל הזמן. אנחנו רגע לפני חנוכה, חג האור של היהודים, אנחנו ממשיכים ואנחנו נצית את האור בכל רגע ורגע נתון, כי אנחנו האור. והאור העוצמתי ביותר כבר בימים שהיו אפלים לפלנטה, המשיך והעיר. ואני כל הזמן לוקחת את אותם הדוגמה של סבתא שלי ז"ל שהייתה בשואה, ניצולה, היא הייתה גם במחנות וגם גם בגטאות וגם במחנות, וכל הזמן האופטימיות והראייה הזאת של לדעת לספר את האמת ולדעת להביא את האור ולספר כל הזמן את מה שקורה. וגם בימים האלה כל הזמן אנחנו רואים סרטונים, אנחנו דברים רואים שעולים, אנחנו רואים גם המון מסע הפחדות ששוטף בכל מקום. אנחנו לא מגיעים מהמסע הפחדות. כשאתה מגיע מהאור, אתה לא מגיע מתוך מסע ההפחדה. אנחנו לא בפחד, כי אנחנו האור, ואנחנו יודעים שאנחנו מהירים, אנחנו יודעים שיש לנו כוחות, ואנחנו יודעים שיש לנו חלק משמעותי ברגע ההיסטורי הזה בפלנטה הארץ, וזה רגע היסטורי. אנחנו צריכים להבין שיש עכשיו מלחמת, לא עולם, מלחמה קוסמית על הפלנטה. נלחמים עכשיו על הפלנטה, לא רק מלחמת עולם לתושבי הפלנטה, אלא זה ישפיע על כל 13 אותם גלקסיות אחרות ואף יותר. אז הדברים האלה אנחנו צריכים להבין, ואנחנו צריכים לראות את הניואנסים הקטנים, ולא סתם עכשיו עולים המון סרטונים שמסבירים על החוצנים ומספרים על החוצנים, מכיוון שכן, הם נמצאים יותר מתמיד, וכן, מגיעים לפה גם כדי להאיר, כי ברגע שהפלנטה תתעלה, כל כך המון כוכבים נוספים יהיו משוחררים ומוארים. המונים, המוני המונים. אז אנחנו צריכים להבין את זה, וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו באים מהאור. אז עוד מעט אנחנו ניכנס, אנחנו כן רואים את המאבק בארצות הברית, מה שקורה, אנחנו כן מודעים למאבק פה בישראל, שמנסים לקחת עוד ועוד DNA מתוך בני אנוש, על ידי הבדיקות הקורונה. אנחנו כן רואים שמנסים לסגור אותנו מצד אחד, אנחנו כן נמשיך ונשמיע את הכל, הרבה אנשים מותשים מכל ההפגנות, ממרץ הולכים החוצה, מפגינים, בשביל להשמיע את הכל ואת האור, ואנחנו נשלח אור לאותם לוחמים שיוצאים לשטח, אנחנו נגבה אותם באור שלנו לאותם לוחמים. אתם זוכרים שאז אנחנו עשינו את לפני שבוע, עשינו קריאת השכמה לכל כך הרבה נשמות, באותו שבוע נרשמו 63 אנשים לקהילת אלוס למוריה. תראו כמה אנשים מתעוררים. היום אני קיבלתי, אני לא עומדת בעומס הטלפונים. סגית, אולי פה את תעזרי לי, אני אתחיל להכניס את הטלפון שלך, כי אני עסוקה כל יום, גם עם הילדים, הם מתקשרים אליי היום בלי הפסקה, כל הזמן. רוצים לבוא לטלוס ולשמוע על טלוס, ומה זה טלוס, ואיך זה טלוס, אני צריכה פה עזרה. אנחנו נדבר עם המתנדבים שלנו, כדי להתחיל לענות לחברים מי אנחנו ומה אנחנו עושים. המון אנשים מתקשרים. אז יש קריאת השכמה באמת גדולה מאוד, והרבה אנשים מתעוררים ומגיעים גם אלינו לקהילה, כי אנחנו באמת כבר בקיאים. אנחנו לא מתחילים את המסע. אנחנו לא מתקדמים במסע. אנחנו המובילים של המסע. כל מי שיושב פה, כל מי שנמצא בקהילת אלוס למוריה, כל מי שעשה איתנו כבר כברת דרך ועבר את הקורסים, את השיעורים, את המפגשים, את הספרים, הוא כבר יכול לשאת את נשואות האור, וכל ההמונים מתעוררים עכשיו.
אז מי שאחר כך ירצה לעזור לי, יכתוב לי בפרטי, ואנחנו נתחיל להפנות אנשים לקבל כל מיני עזרה באמת מחברים שלנו בקהילה, זה רעיון מאוד טוב פתאום שעלה לי, כי אני לא עומדת בזה, ובאמת יש, אני שמה לב, המון המון חברים חדשים שמצטרפים. אז אנחנו יודעים שיש לנו יכולת השפעה אדירה. מה שאנחנו חושבים, מה שאנחנו רואים ומה שאנחנו עובדים עם האנרגיות שלנו, תסלחו לי, נהיה לי פשוט חם. מה שאנחנו יודעים לעשות עם האנרגיות שלנו, אנחנו יודעים שאנחנו עושים עם האנרגיות שלנו, ואנחנו יודעים שזה הכל אמיתי. אנחנו יודעים שזה הכל בדיוק לזמן הזה, הכינו אותנו. אז הנה, הצטרפו עכשיו עוד ועוד שליחי האור. אני רוצה קודם כל להודות לכל מי שנמצא איתנו היום, כי כשאנחנו נותנים, אנחנו מקבלים. מולטי טיימס מור, אוקיי? כשאנחנו עובדים עם האנרגיה הזאת בטלוס למוריה, זה קהילה התנדבותית, ללא תנאי, לטובת האנושות, לטובת הפלנטה, לטובת אני הגבוה שלנו. כל מה שאנחנו משגרים, אנחנו הופכים להיות צינור חי, שאנחנו מעבירים את האנרגיה הזאת. זה היכולת שלנו. הם לא יכולים למעלה לעבוד לבד. הם צריכים אותנו, את בני האנוש שפוסים על פני האדמה. אוקיי? אז זה קודם כל מאוד מאוד חשוב לי לומר, ואני רואה פה הרבה חברים שהצטרפו אלינו. מי שעוד לא יודע, נותרו לנו עוד מספר מקומות מצומצם, אבל אנחנו יורדים לים המלח ולמצדה, שבוע הבא, לא סוף שבוע הזה, הבא. במצדה היו שם את קאט האיסים, שהם בחרו בשלב מסוים שהיה סביבם חשיכה גדולה, להתאבד, להתעלות. אנחנו הולכים לעשות שם עבודת אור עוצמתית ביותר עם מי שיגיע, ויש קבוצה נפלאה עד עכשיו, ואנחנו הולכים גם לעוד מקומות בים המלח, גם המקום הזה מנסים לסגור אותו, אנחנו הולכים לעשות שם עבודה, תראו את הסינכרון, לא ידענו שכל מה שיהיה יהיה, וקראו לנו במיוחד בסוף החודש להגיע לים המלח, תראו את הדיוק, זה ממש רגע לפני. אז בואו ניקח נשימה עמוקה, הנה כל החברים הצטרפו אלינו, תכינו לכם רגע מים, אני מביאה לי רגע מים. אוקיי. אוקיי. הם פרסמו שמי שיורד לים המלח, מי שנמצא באזור המלונות, אנחנו לא נמצאים באזור המלונות, אנחנו ישנים במצוקי דרגות, שם לא צריך בדיקת קורונה, ביררתי היום, ואנחנו הולכים למצדה, שם גם לא צריך בדיקת קורונה, אז רק מי שהולך למלונות, אנחנו לא הולכים למלונות. וואו, תודה על המידע, איילת, תודה. איילת, יש לי שאלה, האם אנחנו מעפילים לראש ההר? אנחנו עולים להר? כן, ברחבל. חבל, חשבתי, אני מתגעגעת לעלייה להר ברגל. בטח, שבי למחה שם, לא. טוב, עם כמה ג'ריקנים, רק עם שי בא וסוחף עם ג'ריקן. עשיתי את זה מספר פעמים. יאללה, חבר'ה. איילת. נתחיל לעבוד מוכנים. מיקוש מוכנה, יוני, איזה כיף שאתה פה, מה שלומך, יוני? תבוא למפגשים שלנו, לא רואים אותך. תצא מהזום הזה כבר, נראה אותך פלאש אנד בלייד. אורית, גם את, כל החברים שבזומים, יאללה, לצאת מהזומים, לבוא לשדה אברהם, יש שם את חניכת המרכבה, לבוא לטלוס ויליג' למעגל השמני, לבוא למפגשים שלנו איפה שאפשר, להזיז את עצמכם את הגופים, אוקיי? זה אחרת שמפגשים, תשאלו את דנה. היא מגיעה לכל המפגשים, צרית, יוכבת. טוב, שלמה, שלמה מגיע אפילו, טוב. נורקה, מה יש לך לומר? את ישנה שם או עוד לא? אני לא ישנה, אבל אני תפסתי תנוחה נוחה, ואני מאוד מתרגשת ממה שהולך להיות עכשיו. אנחנו הולכים עכשיו לשנות את כל, לא את העולם, את כל העולמות. זה נורא חשוב. אוקיי. זה מרגש. זה ממש מרגש. אז אנחנו צריכים באמת לעשות עכשיו שינוי מהותי. יש למישהו שאלה או לומר משהו לפני שנתחיל? נשמח לשמוע. יוכבת לב מאלה, את רוצה לשתף אותנו במשהו? מה שאני יכולה לשתף אתכם זה שאנחנו כאן באלת בעצם התקרבנו, יש לנו קהילה של אנשים מקסימים וצעירים,
ואנחנו פשוט הולכים למדבר ועושים מדורה ורוקדים וזורקים הכל לתוך האש ומנגנים על המון כלי נגינה, ויש לנו עוד ועוד מפגשים כאלה, וזה הדבר הטוב שקורה פה באילת, יש לי נבנית פה קהילה נהדרת. איזה יופי. הללויה. הקורונה עושה גם דברים טובים. הללויה. טוב, אז אנחנו עכשיו 39 איש, עוד מעט יגיע עוד מישהו והצטרף אלינו, ראיתי שצביה הצטרפה אלינו. רציתי להגיד משהו קטן, איילת? כן, בבקשה. קודם כל, להודות לכולם שהגיעו, ורציתי להגיד שביום שישי שעשיתם את התהליכים, שזה היה מרתק, הודעה גדולה, אחרי זה נכנסתי לתהליך שפזית עשה עם ה-DNA, ורציתי להגיד שזה פשוט עשה לי המון, ואני רוצה מפה להודות הודעה ענקית לתהליך הזה, וממש ממש, אני לא יודע אם היא פה, אבל רציתי רק להודות, וזה עשה לי המון, אני מאוד מודה על זה. שי, אתה יכול אחר כך לכתוב או בקהילה, או לכתוב כן. לאישית, היא מאוד מאוד תשמח, ואני בטוחה שהיא עוד מעט תצטרף אלינו, ואכן התהליכים ביום שישי היה מאוד עוצמתי ומאוד מרגש, היה גם מרגש מאוד לשמוע את כל הסיפורים והפרגון של אותן מורות שעובדות במקביל למה שאנחנו עובדים כבר עשור שלם, אנחנו עושים דברים משותפים, וטלוס למויה עובדת בשיתוף עם הרבה הרבה חברים, ויש לנו קהילה מדהימה, הם באו כולם בשבילנו, והיה פרגון אדיר, וזה היה מאוד מחמם את הלב, וכמובן הרבה הרבה אור, אז באמת היה מיוחד, ואתה יכול בהחלט לפרגן לפזית המהממת שעשתה הפעלה רצינית שם. אנחנו עכשיו בדיוק 40 אנשים, אנחנו יכולים להתחיל, יש פה חברים באמת שפוסים איתנו הרבה הרבה שנים, ויש גם חדשים ויש ותיקים, אנחנו כולנו פה, מתוך לגיון האור, מתוך האמונה שלנו, מתוך הידיעה של מי אנחנו ומה אנחנו, ואנחנו שליחי האור, אנחנו פועלים מתוך טלוס למוריה, ואנחנו פועלים מתוך היותנו נשמות עתיקות למען הפלנטה בזמן הזה. ולא היה זמן יותר מהותי מהזמן הזה, ולכן אנחנו כן מקדישים המון המון שידורים, המון מפגשים, המון שיתופים בכל מה שקשור וצריך לעשות, ואנחנו עוד שנה מהיום נהיה במקום אחר לגמרי, אבל אנחנו נוכל לספר ולהגיד, אנחנו היינו בין שליחי לגיון האור, שלקחנו אחריות ועשינו את העבודה המקודשת הזאת. והאם זה משפיע? בהחלט זה משפיע. אנחנו יודעים איך האור עובד. אתה חושב על משהו, זה קורה. אתה שומע שיר, אתה הולך אחר כך לכיתה, אני רואה את הבנות רוקדות, ביחד עם השיר הזה שלפני רגע שמעתי. דברים כאלה קורים כל הזמן, שלא נדבר על טלפתיה, וכל אחד מאיתנו יודע לרפא את עצמו. אנחנו במפגשים מעבדים, מתרגלים ומלמדים ביחד, פה אנחנו עובדים בשליחות. אז בואו כל אחד יישב במקום שלו, נשב במקום כל אחד, במקום הנוח. ננשום עמוק, ואני רוצה קודם כל להודות לכל שליחי אור שפינו את הזמן, את המרחב, והגיעו להיות איתנו פה היום. ובשם אני הנני. אני מזמנת ממקור הבריאה, מקור האחד, את הקרן הכחולה עמוקה, ואיתה את קרן הזהב, הקטליזטור המאיץ. אני מזמנת את שתי הקרניים הללו, לבוא ולהיכנס דרך צ'קרת הכתר, בהמלאות מסביבנו בספירלה יפהפייה, והקרניים נכנסות דרך צ'קרת הכתר, נשום עמוק, ונשחרר.
ונמשיך וניקח את הקרניים ונשחרר כל מחשבה שלא במקום ונשלח אותם אל הלב המקודש שלנו. ונשום עמוק פנימה אל הלב המקודש, נראה את הקרניים נעות בצורה ספירלה, נכנסות ומהירות את היהלום הפנימי בתוך הלב המקודש שלנו. נשום עמוק ונשחרר. והלב מתרחב ומתעברר. והקרניים ממשיכות ויורדות. אל כל חלק וחלק, אל כל תא אטום ואלקטרון בגופים שלנו, עד שהן יוצאות מכפות הרגליים עמוק אל תוך גאיה, אל תוך האדמה. וננשום עמוק. ונשחרר. וכל אחד מאיתנו כבר יכול לבנות מסביב לגוף שלו את המרכבה, שני משולשים אחד כנגד השני, וקרן אור לבנה בוהקת נכנסת פנימה. והמרכבה מתחילה לנוע ולנוע. והיא מתחילה לעלות למעלה למעלה, עם גוף האור שלנו. עולה למעלה למעלה. עולה ועולה מעלה מעלה אל בין הכוכבים. עולה ועולה, נשום עמוק ונשחרר. וכל המרכבות מתאספות יחדיו. וכמרכבה אחת ענקית אנחנו כבר יוצאים לכיוון מערב מעבר ליבשות ולאוקיינוס הגדול. וכבר אנחנו נכנסים ליבשת אמריקה ומתמגנטים הישר לשרוול האור הצהוב בוהק אשר מעל הר השסטה. והמרכבה נכנסת עמוק עמוק פנימה. מעמיקה ויורדת עמוק עמוק פנימה. מעמיקה ומעמיקה. עמוק עמוק פנימה. יורדת ויורדת. עד אשר היא נעצרת. אנחנו כבר רואים כי אנו נמצאים בעיר האור טלוס, בעמק השפע. והמרכבה נפתחת ואנחנו כולנו יוצאים עם גופי האור. והנה לפנינו עמק רחב ידיים, עם פרחי האור המוכרים, ואנו עוברים בין פרחי האור ונושמים עמוק פנימה. את האור הנפלא. מרגישים את האור נכנס לגופים שלנו, וכאשר אנו הולכים עם כפות הרגליים על אדמת הקריסטל, אנו מרגישים כי מכפות הרגליים אנו משרישים שורשים על אותה אדמה ייחודית אשר נושאת בתוכה את אותם קריסטלים עתיקים ושורשי הפרחים המוזבים, הצבעוניים, ואנו ממשיכים והולכים והנה הם מגיעים לקבל את פנינו שני מדריכים מעיר האור טלוס, מדענים מיוחדים שהגיעו לפגוש אותנו היום. והמדענים לוקחים אותנו היום אל חדר מיוחד, ואנחנו מתחילים לנוע איתם בשביל לבני הקריסטל,
והשפיל לוקח אותנו לכיוון המזרחי, במורדות ההר עמוק עמוק פנימה בעיר האור. מקום אשר בו לא היינו עדיין, ואנחנו פונים לאזור המזרחי ויורדים למטה למטה. ממשיכים ומעמיקים בשביל עמוק עמוק, ואנחנו עוברים ממש בתוך מערת קריסטלים ייחודית, שהיא יורדת ויורדת. מעמיקה עמוק פנימה. עמוק עמוק פנימה. ננשום עמוק. וכאשר אנחנו יוצאים עם אותם מדענים, אנחנו מגיעים לאזור רחב פתוח עד אין סוף, ואנחנו יוצאים לפתח שמוביל אל רשת הגרטה היפהפייה, ואותה מסילות אור של רכבות פנימיות שלוקחות לערי אור נוספות. אנו פותחים את הראייה הרב-מימדית שלנו ומתבוננים במרחב העצום. זהו שער ענק שבו אנחנו יוצאים, ואנחנו יכולים לראות לפנינו שרבולי אור של חלליות, של מרכבות, תנועה רבה ועצים וקריסטלים, שמיים פתוחים, מרחב עצום, ושמש ענקית הגדולה מאירה את כל המרחב האינסופי הזה. בואו רגע רק נתבונן. מערכות האור הגדולות כולן מקוילות ופועלות מתוך הפלנטה, מתוך רשת האגרטה. שני המדענים הם לבושים גם בצורה שונה מהרגיל, אומרים לנו לעטות מסכות קריסטל על כל הגוף, על מנת שנוכל להסתגל עם גופי האור שלנו, שעדיין הם עדינים ולא מספיק מפותחים, כך נאמר, להיכנס ולצאת למסע מתוך ההור הגבוה של השמש הפנימית, אשר מהירה היא ברטטים כה גבוהים, ואנו מתלבשים. כל אחד עוטה עליו את אותה מסכה ענקית לבושה של הקריסטל, אנחנו נכנסים לתוך חללית עגולה, אליפטית יותר נכון, כולנו נכנסים מאוד שטוחה, ואנחנו יוצאים למסע. חללית אותה ואתה עמוק עמוק פנימה, ואנחנו יכולים לראות נהרות, עצי ענק, דרקונים. דרקונים, התבוננו מתוך החלונות ענקיים, ואנחנו ממשיכים עמוק פנימה. יש ערים רבות, כך מראים לנו, שפועלות לטובת הפלנטה, ממעמקי ערי אגרטה והמרכז השמבלה. החללית לוקחת אותנו עכשיו, אנחנו מגיעים לאיזשהו מקום מרכזי שיש שם כיפה ענקית שקופה, משהו עצום. החללית קטנה ליד הכיפה הענקית הזאת היא חונה, היא נפתחת ואנחנו נכנסים פנימה. גביש אור קריסטלי ענק נמצא ועומד זקוף קוורץ עצום מימדים בגודל של בניין בין 80 קומות, משהו ענק,
ואנחנו מסתכלים רגע במרחב, אפשר לראות תרבויות רבות שנמצאות פה מכל מגוון היוניברס והיקום כולו. בואו נתבונן רגע בנראות שלהם. אנחנו כולנו עומדים עם המדענים לצידנו ועם עוד אנשים שמובילים אותנו ונמצאים איתנו פה, נציגים מטלוס. מי שיש לו שמיעה מפותחת יכול לשמוע את השמיעה. יש כאן צלילים. יש כאן שירה עדינה. המדענים באים ולוקחים אותנו קרוב ליד הקריסטל. יש שלוחות מסביב לכל הקריסטל הענק, יש שלוחות שצופים למקומות בקרה מעל פני האדמה. ואנו עכשיו מתבוננים באותם מסכים, אנחנו יכולים לראות את אותם המוקדים אליהם מובלים, כל אותם הבדיקות אשר נלקחות מאותם בני אנוש לטובת איסוף המידע של ה-DNA אשר נאגר מתוך בני האנושות, אשר במהלך אותם אלפי השנים יצרו DNA חדש אשר הוא ייחודי לאותה אנושות אשר נוכחת מעל פני האדמה ואשר הצליחה להתקיים בציביליזציה שלא נכחדה ותוכנתה על ידי שליטה ותכנות במוח, על ידי האחד וכן על ידי היכולת לנוע באחדות עם אותו הנשמה אשר נמצאת באותם תאים הפיזיולוגיים המונעים. במרחב אשר הוא נוצר מעל פני האדמה. בכל DNA אשר נאסף מאותם בני אנוש, יש אותם תרכובות אשר מניעות את אותה תכולה ייחודית של הפיזיולוגיה, ביולוגיה אנושית, במרקם אשר נבנה ובריאה אל תוך אותם ה-DNA של אבות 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 אבותינו ההולך אחורה, מאותה ראשית הגזע האנושי אשר ממנו הגענו, כגוף נושא את תודעת אבות אבותינו, אנו אשר הצלחנו להתפתח ולשרוד ולהגיע לגלגול אחר גלגול. אותם אנשים אשר מהם נלקחים אותם תאי, בתודעת האנוש רובם נשלטים. כל הממצאים האלה מאגירים, מגיעים לבנקים ענקיים אשר רובם יושבים באזור סין, יפן. מגיעים הם לאזורים מסוימים בארצות הברית. רוסיה וישראל. יש אותן תרבויות מעל פני האדמה אשר הצליחו לשלוט באותם בני אנוש והם מנסים לחייל ולהרכיב מחדש את אותה אנושות הנשלטת בכוכבים אחרים. הרצון הוא לפתח ולקיים את המין האנושי להיות זן אחד שולט, נשלט כאחד בעל אותם כישורים ויכולות. מודעים הם אותם המתכנתים את אותה רקמת הנשמה האנושית אשר בימים אלו. על כל נשמה יש את אותו מאבק אשר לחופש נולדת אם היא בחירה או תהיה כבולה לעידן ועידנים. על כן עלינו היום לאחד את כוחנו תחילה לטובת אותם ילדים, ובמבט אחד מתוך תודעה שלנו אנחנו ממקדים את אותה תודעה של החופש, השמעת הכל ולדעת לנפץ לאותם אלו המנסים את היכולת להוציא את אותם המדגמים. המרוץ הוא אחר הזמן בפלנטה עד ה-21 ל-12. אשר הוא יום ההיפוך הגדול, יתרחש בפלנטה אל מאורות ההור,
ויבואו אותם אלו המגיעים מתוך מאורות הבריאה לעזרה ותמיכה בכלל האנושות. ואנחנו לגיון האור נקראים היום לאחד תודעתנו אל אותו מגה הקריסטל הנמצא במרומים, ומתוך מגה הקריסטל שולחים אנו את תודעת החופש, לחופש נולד, החופש אחד, חופש האנוש ונשמת האדם, ונפיץ ונעלה את אותה תודעה אל אותה בלוטת הצטורבל המתעוררת, לכל נשמה ונשמה ברגעים הללו, והיא זו המאפשרת חשיבה חיובית וחופש בחירה, להתעורר ולראות את אמת האמיתות אשר פוסד ונוכחת היא מעל פני האדמה. הוא מעלה לכותרות אותו נציג הנבחר המוכר בשם דונלד טראמפ, ונמשיך ונישא תודעה לאחד כי האור הגדול והאמת תיווכח להמונים ותצא, ומתוך הקריסטל נפקיע את אורות האורות האלוהות מעלה למעלה אל פני כל הפלנטה, אל כל תודעת האנוש, מתוך רשתות האור הקריסטל המגנטי הלום, יגיעו לכל נשמה ונשמה, ובואו נראה את אותם מרכזים עם אותו מצבור ה-DNA. מוצאת מקרני האור הקריסטלי, וכל אותם מקומות עוברים שיבושים אנרגטיים על מנת לעצור את אותם מחשבי ענק שנוצרו במיוחד לימים אלו. והאור הגדול הבוקע מאיתנו, מתוך כפות ידינו, ליבנו ותודעתנו כשליחי לגיון האור, אל תוך הקריסטל הגדול, קריסטל המגה, אנו שולחים את אורות הבריאה, ומתוך מרכז רשת הגרטה, מתוך הכיפה, האור הגדול אנו שולחים אל אותם מרכזי מחשבים, ליצור את אותו ניצוץ אשר עוצר את אותם מחשבים, ובכך אינו מאפשר את אותה המשכיות שתוכנתה לעיוות הגדול. ובואו נראה את אותם מחשבים ניצתים, נעצרים, עכשיו. לחיים חדשים עלי האדמה, לעולם החדש, לכלל האנושות, לילדי העולם החדש, ילדי האור הקריסטל הבוקן שלנו, לחופש מחשבה, יצירה ובריאה. וכל אותם מקבצי DNA ברגע זה נעלמים. נמשיך להזרים את האנרגיה בתודעה הגבוהה שלנו. ננשום עמוק. נמשיך להאיר ולראות את אותם מרכזים נעצרים. גם פה בישראל. ואת אותם משלוחים של אותם מכשירי הבדיקה, גם הם נעלמים, פשוט נעלמים, הולכים לאיבוד בין כל ההובלות. כל המשלוחים נעלמים. ויש מחסור בבדיקות ואין בדיקות. קח נשימה עמוקה.
נשום עמוק. נשום עמוק. ולאט לאט. לאט לאט אנחנו מרגישים את האנרגיה יורדת. כל אחד מאיתנו ברגע זה, המדענים עוברים בין כל אחד מאיתנו ושמים לנו הגנה על בלוטת האצטרובל כמעין כיפה לבנה שקופה שמגנה על בלוטת האצטרובל שלנו כיותנו שליחי אור בלגיון האור. הם עוברים אחד אחד עכשיו. ראו את העיגול השקוף קריסטלי נכנס ונטמע סביב בלוטת האצטרובל האישית שלכם שהיא פועלת בנמרצות, ממשיכה לפעול, וזה הגנה שלמה עכשיו. נרגיש את האור זורם. נשום עמוק. המדענים מודיעים לנו בנוכחות במקום, לוקחים אותנו בחזרה אל הספינה, אנחנו כולנו נכנסים פנימה ומתחילים עוד פעם לשייט עם הספינה במרחבי האור העצומים של פנים הפלנטה, ולאט לאט אנחנו מתמגנטים בחזרה אל עיר האור היפהפייה שאנחנו כל כך אוהבים, אל עיר האור טלוס. חללית עוצרת ואנחנו יוצאים עם כל ה... לבוש שלנו מסביב לגוף האור, אנחנו מורידים אותו בעדינות, נותנים אותו לאותם הוויות שלוקחות את זה מאיתנו, ושני המדענים ממשיכים ומולילים אותנו קדימה פנימה אל תוך מנהרת הקריסטל, ואנחנו מתחילים להיכנס בה ובונים לכיוון עיר האור טלוס, עמוק עמוק פנימה, הולכים והולכים פנימה עוד ועוד. ואנחנו מגיעים לעמק השפע עם המדריכים, עם המדענים והמדריכים. יושבים לנו באיזושהי פינה יפהפייה ליד עץ מואר או פרח, או פשוט שוכבים ליד נחל, מרגיעים את הגופים, האנרגיה העוצמתית שעברה בנו, או ננשום עמוק, ונראה מי מגיע לקבל את פנינו. מי בא היום להעביר לנו מסר אישי או לבלות איתנו לכמה רגעים, בעיר האור טלוס, בבית האהוב שלנו. בואו נראה את אותם הוויות. יושבים ממש לידינו, ננשום עמוק. אולי זה בעל חיים. נשלח אנרגיה ונטלפת.
נשם עמוק. קח נשימה עמוקה, לאט לאט. ניפרד מאותה משפחה בטלוס. נתמלא באורות ובמתנות שקיבלנו וניכנס אל תוך המרכבה, כמה היא נראית פשוטה לעומת הכלים המשוכללים שלהם. ניכנס למרכבה המתמלאת באור לבן בוהק. המרכבה מתחילה לפעול ועולה למעלה למעלה. עולה ועולה ועולה. והמרכבה עולה מבעד. יוצאת מהר השסטה. ננשום עמוק. והמרכבה לוקחת אותנו בחזרה לכיוון ישראל. לוקחת אותנו בחזרה, מתפצלת כל אחד אל הבית האישי שלו. נשום עמוק. ולאט לאט נחזור לכאן ועכשיו. נזיז את הראש מצד לצד. נטפח קלות על צ'קרת הכתר, ארובות העיניים, צ'קרת הלב. נשב ונפקח עיניים, ברוכים השבים. וואו. לשתות מים מאוד חשוב. וואו, חבר'ה, מה שלומכם? כולם פה, כולם חזרו, חבר'ה, אני לא רואה מי נמצא פה, מי לא, הרבה חבר'ה בלי המצלמות, האם חזרתם? מאוד חשוב לחזור לגופים. נורקה, איך את? לא שומעים אותך. אני עוד לא כל כך כאן, אני... זה היה נורא נורא חזק, האנרגיה הזאת. אז אני עוד לא... זה היה לא... חזק ומהיר, וזה רק מראה לי את כמה אנחנו עדיין איטיים, ואנחנו עדיין, למרות ההתפתחות היפה, אבל האנרגיה שם כל כך עוצמתית. מי הצליח לראות מה קורה, חבר'ה, בסשן הזה? מי יכול לשתף? מי יכול לשתף? שי, מה עברת? היי. קודם כל, הגוף שלי עבר טלטלה לא קטנה.
המהירות שהאנרגיה עוברים ממהירות למהירות היא כל כך חזקה, שכמה שהגופים שלי יחסית כבר עובדים, עובד איתם הרבה זמן, זה היה מאוד מאוד עוצמתי. ואני ראיתי את המדענים האלה, הם היו לבושים בצורה מאוד מסוימת שלא ראיתי אף פעם, עם כובעים, והם הביאו איתם איזה מכשיר, שהוא כל הזמן היה בתנועה, וזה המכשיר שהאיץ אנרגיה. הוא היה כמו מבנה כזה של מרכבה מוזרה, ושהיא מסתובבת בצבע זהב. והעוצמה של האנרגיה הייתה פשוט חזקה מאוד, כל הגוף שלי רעד. וכשחזרנו, לפני שיצאנו משם, ראיתי את ה... כמו מופל כזה של כל מיני סמלים, ומי שעמד בו לזה, הוא אמר שהוא חנוך, הוא הוריד סמלים. אז אני... אין לי מושג מה הדבר הזה, אני רק יודע שיש חנוך, ויש סמלים, אבל מעבר לזה אני לא יודע מה זה. אבל זה היה מאוד מאוד חזק. והרגשתי שמה שעשינו, יהיה לזה המשך. יהיה לזה המשך. וואו, אני לא היה לי מושג מה יהיה היום, אני באלם. פעם ראשונה שלחנו למרחבים העצומים באגרטה ולמבנה הזה ענק, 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 ולא ידעתי שיש כל כך הרבה מאגרי מידע של DNA שהם אוספים עלינו עכשיו, זה פשוט. וואו, מי עוד רוצה לשתף? מה הוא הרגיש? מה הוא ראה? מה הוא חווה? הראייה הפנימית שלכם, מי שראה, מאוד חשוב לשתף. אני רוצה לשתף. כן, בשמחה. האמת שהייתי היום כל היום עצובה, ובתחילת המסע הזה ממש בכיתי. היה לי, כששמו את המגן, אז הרגשתי ממש כאב לכמה שניות. זה מה שהרגשתי. תודה, גליה. מציאות לא פשוטה. מי עוד רוצה לשתף? אני רוצה. כן, מילה. אני ידעתי שאני חייבת היום איכשהו לסדר את היום שלי בשביל להיות נוכחת הערב. וכתכלס הייתי עכשיו אמורה להיות במקום אחר. ואני, זאת אומרת, כשזה התחיל, אני הרגשתי, אני שם, בתוך איזה, כאילו לא יודעת להגדיר מה, אבל הרגשתי שאני בנוכחות, בדיוק במקום שאני אמורה להיות. מה שאני, אני ראיתי את המחשבים, וראיתי איך כמו נכנסת לשם, זה לא קרן אור, אבל זה סוג של איזושהי קרן שיצרה מחשב שהפסיק לעבוד, שאף אחד לא רואה שהוא הפסיק לעבוד, ולמה? כאילו משהו הפסיק לנשום והוא נמשיך להיות נוכח. אני ראיתי מסכים של עם כתובות אדומות, אדומים, שהם פשוט כמו נעלמים. הקבצים נעלמו. והיה שם את הקטע של עוד איזה מחשבים שמזיזים אותם, מסיעים אותם, אני לא כל כך בדיוק קלטתי, אבל קלטתי שבעצם אנחנו עושים המון דרך אנרגיה של כפות הידיים, יצא קרן אור הייתה, זה יצחיק אותי, זה נראה לי כמו סופרמן, רק שסופרמן לא עושה את הדברים האלו, והייתה קרן אור, היא הייתה קריסטלית, שקופה, כאילו, אני לא מצליחה להגדיר מה ראיתי. ובעצם מה שראיתי זה כאילו הופך לצעצוע, מפלסטיק. כלומר, הם לא מרוקנים את מה שיש, הם פשוט מתמירים אותו למשהו אחר לגמרי.
לסוג של משהו שכאילו מי שיסתכל על זה בכלל לא יבין איך זה יכול לקרות. דמי, דמי. כן, משהו כזה, דמי, כן. אבל ממש תצור הפלסטיק בצבע צהוב. ו... וואו. ראיתי, טוב, ראיתי כמובן את ה... את הכסדה שמתלבשת, ואני, כשנכנסנו בחזרה למרכבות שלנו, אני פעם ראשונה ראיתי, כאילו אני יושבת ברכב שמישהו מפעיל אותו, כאילו רכב שיש בו, יש בו כפתורים או משהו כזה, וראיתי את עצמי בבגד סגול. וחזרתי לפה, בלי עניינים. וואו, תודה רבה על השיתוף, מינה, שיתוף מאוד חשוב, מאוד משמעותי, תודה רבה. באהבה. ילד. כן. אני יכולה להגיד משהו? בטח, אורלי. שיתוף קצר, סליחה, אני פשוט, זה פשוט היה נורא מוזר. העניין זה שאני, כשאני ראיתי את זה, אז הכל איכשהו התעדה ונשרף. וראיתי עוד משהו שהוא קצת נראה לי חשוך, נראה לי קצת מוזר, כי אנשים שעשו את זה כביכול, או ישויות חשוכות, ראיתי אותם כמו, כאילו שהן חוטפות, לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל כמו התקף לב, כאילו, את יודעת למה אני מכוונת, כאילו כמו כל מה שניסינו לעשות, כל השליטה וזה, הכל ירד לטמיון. זה הם חטפו כמו קרן לייזר. ממש כן, את יודעת, זה נכון. וואו, זה משהו מאוד חשוב מה שאת אמרת, והללויה. זה באמת ירד לטמיון. עשינו עבודה מאוד מאוד עוצמתית היום, באמת לא היה לי מושג מה, קיבלתי קריאה, ואנחנו באמת צריכים לעשות, שבוע הבא אנחנו נמשיך את העבודה הזאת, זה נכון מה שישה אמר, זה עוד לא נסתיים. עוד מישהו רוצה לשתף מה הוא ראה, מה הוא הרגיש? הילד, הדבר היחיד שאני ראיתי, שכי יצאנו עם המרכבה, אני חושבת שראיתי זה מרכבת אור, ממש אור עצום של המרכבה שאנחנו עולים למעלה, ככה בכמו סילון. זה כמו סילון של אור. זה הדבר היחיד שראיתי. אני רוצה להגיד משהו, איילת. כן, אוקיי. רק עכשיו חזרו לי המילים. שחזרתי משם, הבנתי כמה טלוס זה בית, ואני מכירה ויודעת, וכאילו אני מרגישה את האנרגיות, ואני חלק מזה, וכמה ששם אני הייתי אורחת לרגע עם כל האנרגיות וכל מה שהיה שם. אני באתי, עשיתי מה שעשיתי וחזרתי הביתה. זה מה שהרגשתי. רק כשחזרתי לטלוס אמרתי, וואי, אני יכולה לנשום, כזה. שמתם לב ללבוש ששמו לנו להגן עלינו מהשמש ומהקרינה, מהאור העוצמתי שם שהוא כל כך מהיר. התקשור היה מאוד מהיר, אני אפילו לא יודעת מי דיבר איתי, אולי אחד המדענים. האנרגיה שם הייתה מאוד חוץ גלקטית, מה שנקרא. המון חברים, ראיתי שם כל מיני גופים, כל מיני, עם ידיים ארוכות, רזים, כל מיני, והגוש קוורץ הזה היה עצום, ענק, ענק, ענק. זה פעם ראשונה שאני הייתי במקום הזה ושהראו לי את זה בצורה הזאת, וזה מאוד מרגש. נקראנו, עשינו את העבודה, וכן נצטרך לעשות עוד. כן, עד ה-21-12 זה תאריך מיוחד, וכן, לגיון האור בפעולה. ואנחנו נראה את השינויים. בינתיים השבוע, מי שיכול, תמשיכו לשלוח מהתעודה שלכם, הקריסטל ענק, אתם לא צריכים לנסוע לשם, זה יהיה יכול להיות יותר עדין, לא לצאת לבד לשם במרכבות, ופשוט לשלוח את זה כל הזמן, את האור, ולראות את המחשבי ענק האלה נכבים, נעצרים, נתקעים, נמסים, כל מיני כאלה. אנחנו פה באמת פועלים למען האנושות החדשה ופלנט הארץ, ואמרנו מקודם, מי שלא היה איתנו בהתחלה, דיברנו על כך שהרבה הרבה נשמות בוחות לעזוב עכשיו. הן יודעות למה הן עוזבות. זה לא מצער, גם שקשה פרידה, הן יודעות למה הן עוזבות. אז חברים רואים, כן. איילת, זה אוכבת.
אני פעם ראשונה שאני פוגשת את השני מדריכים, תכף דמעתי, אבל לא מתוך עצב. נורא התרגשתי ודמעתי, בדרך כלל תמיד יוצא לי מין חיוך כזה מהלב ואהבה, ממש אני גם מחייכת במציאות. וכשעבדנו על המכונות, אז היו לי תנועות ידיים מאוד עוצמתיות כאלה, זה אף פעם לא היה לי דבר כזה. מתנועות, שלחתי אנרגיות ולחץ חזק גם בעין השלישית, בעיניים, אבל הידיים נעו בצורה מאוד מסוימת, שזה פעם ראשונה. הללויה יוכבת, הללויה. הכוחות שבך בפנים ניצתים ונדלקים, כמה חיכינו לרגע הזה, כי את עוצמתית ביותר. אז חברים אהובים, אני באמת רוצה להודות לכם על הקריאה הזאת, הלחוצה, שעמדנו בזה, עשינו את זה. תודה, תודה, תודה. אני כן, לכל האחים והחיות שלנו, לכל מה שעשינו, אנחנו נמשיך בלגיון האור, לעבוד בשירות האור, למען פלנט הארץ בזמן הזה, וכך קורה. המון המון תודה. אנחנו ניפגש. תודה, איילת. תודה, איילת. הקלטה של זה, של המדיטציה? תודה רבה. איילת, תודה לכל המשפחה. לילה טוב.